אתה בניין העולם במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני אדוני ירושלים. הערבים, כל הבתים של היהודים, נכנסו, הרסו, שדדו, השתלטו. זה הבניין היחיד שהערבים לא השתלטו. הערבי למטה, חסיד אומות העולם, סגר עם מפתח. כל פעם שבאו להשדוד, אמר, זה שלי. אחרי מלחמת שנים, ניגש למשה לעיר, חיים הרצוג, הנה מפתח, זה שלכם. אמר, איך שמרת על המקום הזה? המקום שמר עליי. תלמוד שנכתב בארץ ישראל, קוראים לו התלמוד הירושלמי. הכל התחיל כאן והכל צמח כאן בלימוד התורה. נמשכנו אל התורה, נמשכנו אל הגודל, נמשכנו אל חורבות ירושלים, לחצרות בית השם. יום-יום פה מול האוכלוסייה הערבית הוא קשה מאוד. כשאתה כל כך מחובר אל הקודש, אל האידיאל של הישיבה, אתה רואה פה שכינה, אתה רואה גאולה. ככל שיהיו פה יותר יהודים, תהיה פה ישיבה יותר גדולה. זה יכריע את עתידה של ירושלים. יצאנו בקמפיין לחדש את בית המדרש, לבנות מטבח וחדר אוכל בחזון יחזקאל, לשפץ את הפנימיות בבית דנון. זאת אחריות לאומית, זאת לא אחריות פרטית של פלוני אלמוני. כשהלב פועם בחוזקה, הוא מזרים דם לכל האיברים. ירושלים לא נתחלקה לשבטים. ואנחנו מזמינים אתכם לקחת חלק בפיתוחה ובבניינה של הישיבה שלנו כאן בלב ליבה של ירושלים, בעיר העתיקה. קורא לכולם להיות שותפים ובני אותה.